שלנו הוא יישוב קהילתי, אבל באיזשהו מובנים הוא גם עירוני, ולכן התמהיל שאנחנו מבקשים לייצר כאן זה תמהיל קהילתי, תרבותי, שנותן מענה לכל הקהילות וכל התרבויות שיש לנו כאן בשלומי. יכול לספר שבשנת 1990, כאשר הגיעה עלייה גדולה למדינת ישראל, שלומי לקחה חלק מאוד מאוד נכבד. למעשה הקהילה שלנו כבר הפכה, הקהילה הוותיקה של חבר העמים, הפכה להיות חלק גדול ומשמעותי בשלומי. ואין היום עולים חדשים, יש עולים ותיקים, ועם זה אנחנו רצים קדימה. הגעתי משלומי ב-1991 עם העלייה הגדולה. אני מאוד מאוד נהנה להיות תושב שלומי. יש תיאטרון בשפה הרוסית, יש חוגי ספורט. אני מייצג את העולים כמעט 22 שנים. יש המון פעילויות באחר הצהריים במתנ"ס. המתנ"ס מאוד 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 פעיל. יש לנו הרבה חוגים, בכל המגוון של החוגים. כל ילד, נערה ומבוגר יכולים למצוא להם את הפעילות המתאימה. מבחינתי עולים חדשים נקלטים ביישובינו בצורה יותר קלה, באופן יותר קל מאשר במקומות אחרים. מכיוון שאנחנו יישוב קטן, ידידותי, אכפתי, כולם מכירים את כולם, כולם מוכנים לעזור אחד לשני. אני מאמנת טרמפולינה של נבחרת שלומי, מאמן את הקבוצות העממיות ומאמן את הקבוצה התחרותית. קבוצת הטרמפולינה התחרותית משתתפת בתחרויות ארציות, משתתפת בתחרויות אזוריות, ולשמחתי גם זוכה. יש לנו ספורטאים שהם אלופי ישראל. ככל שהם מתקדמים יותר והשאיפות שלהם גבוהות יותר, אנחנו גם כקהילה במתנ"ס וגם כרשות מייעדים אותם, מתקצבים אותם ומכוונים אותם לקראת התחרויות ברמה היותר גבוהה. מתאמן בטרמפולינה תחרותי כבר 12 שנה. טרמפולינה זה ענף מתוך ההתאמנות מכשירים, ענף אולימפי, ענף שהוא מאוד מאוד קשה גם להתקדם בו וגם להישאר בו. זכיתי כאלוף ישראל מספר פעמים, בדרגות קושי שונות, בגילאים שונים. היום אני מתאמן עם אביעד ועוזר לו כעוזר מאמן. עברתי מהעיר לשלומי, משום שתמיד חלום חיי היה ללדת את ילדיי בבית קרקע. שלומי מתפתחת, היא גדלה, היא הופכת מיישוב קטן ליישוב גדול. יש פה מכל טוב וטוב, זה מתאים כאן לזוג צעיר שרוצה לבנות את עצמו ולגדל פה משפחה. זה מתאים למבוגרים שרוצים פה שקט ופסטורליה ולהיות קרובים אל הים ואל הירוק ואל האוויר הטוב. מתאים לכולם. אנחנו מעשיית וולסון, קיימים משנת 99. בשלומי אנחנו גרים משנת 96, כבר 24 שנה. זה מקום מאוד טוב, אני אוהב אותו. זה מקום ירוק, אנשים טובים. אפשר לקבל עזרה מכל מקום, אפשר להגיע למועצה חופשי, לדבר עם ראש המועצה, סגן ראש המועצה. בכל מקום אתה מקובל. יש פה הכל בשביל חיים טובים. אנחנו גרים בשלומי שנה וחצי. הגענו לפה מהמרכז. תמיד היה לנו חלום, כשנהיה גדולים, נעבור לצפון. רצינו ירוק, רצינו ים. אבל גם היו לנו דרישות. רצינו לא רחוק מרכבת, רצינו שירותי בריאות טובים, רצינו קהילה. ובפעם הראשונה שהגענו וראינו את ההר והבנו את הקרבה לים, נשבנו בקסמו של המקום, ואז גם פגשנו את האנשים. זה חום וקרבה שאני אומר בצער, אין כל כך במרכז. פשוט אנחנו מאוהבים במקום הזה. אנחנו ככה מהבית שלנו רואים את ההר, את הים ואת האנשים, ומה שנקרא, מה צריך יותר מזה. בואו לראות את שלומי. אני מזמין אתכם. אני מחכה שתבואו. להתאמן איתי. בואו בהמוניכם. Приезжайте в Шлёмь. Добро пожаловать в Шлёме. Приезжайте в наш город. בואו אלינו. שילוב נדיר של טבע, קהילה ועיר. מחכים לכם. נשמח מאוד להכיר אחד לשני.